שלום, תודה רבה על הזמן, אני מקווה שיש לכם עוד ריכוז. למרות שאנחנו גוף הרבה יותר פשוט, פורס, מי שלא מכיר אותנו, זה גוף שמתמחה באג"ח ישראלי, זה העולם שלנו. אנחנו מנהלים בערך 1.5 מיליארד שקל, כמעט הכל באג"ח ישראלי. יש לנו איזה ידע והתמחות גם במניות סמול קאפ ישראלי, אבל רוב הכסף שלנו נמצא באג"ח ישראלי. וההרצאה היום היא על מושג שחלק ממכם בטח כבר שמע, New Normal. מה הרעיון? הרעיון הוא שאפשר לאורך זמן, לאורך שנים, להישאר בריבית מאוד מאוד נמוכה, אפסית, ובמקביל להציג צמיחה כלכלית ואבטלה נמוכה. וזה אפשר לאורך הרבה מאוד שנים, וככה צריך להתאים את החשיבה, לשנות את הראש, ולתכנן השקעות בהתאם. צמיחה כלכלית נמוכה. צמיחה כלכלית, כלשהי נקודה. ואני, דרך אגב, שמעתי לא מזמן מישהו שהוא בחור אינטליגנט, באמת, וגם איש השקעות טוב, אומר, תשמעו חברים, זה המצב, נכון שזה נוגד את התיאוריה, התיאוריה עכשיו נבנית מחדש, כלומר יש עכשיו אנשים באקדמיה יתאימו את התיאוריה שיכולה להסביר את זה. בפועל זה מה שקורה. ועם זה אני רוצה קצת להתמודד ולדבר על זה, ואני אגיד כמה דברים לא פופולריים, מכיוון שה-New Normal הזה הוא נהדר למי שהיה נהדר, למי שעקב אחריו ועבד לפיו ומאמין בו. הוא נותן פתרון נהדר לעולם ההשקעות. אם אתה לא מאמין בו, אתה במצב אחר. אז בעצם, טוב, אני במילא לא אמליץ כאן על שום דבר, אז זה בסדר. עלינו עברנו. בעצם מה אנחנו חושבים? אנחנו חושבים שהריבית אפס זה יועץ השקעות מאוד מאוד גרוע. זה יועץ השקעות נורא. עכשיו, זו אמירה חזקה מכיוון שלפחות בשנה, שנה וחצי האחרונות, לא היה יועץ יותר טוב מהריבית אפס. כל מה שהיית צריך להגיד לעצמך, שריבית אפס זה מצב שעכשיו הולך להישאר. נכנסת לאג"ח ממשלתי ארוך ועשית תשואות פנומנליות. בעצם בתוך אפיק, שהוא אפיק שהיסטורית היה האפיק הכי משעמם, הכי בטוח, הוא האפיק בשנה, שנה וחצי האחרונות שנתן את התשואות הפנטסטיות. ואם עשית את הדברים שכתוב כאן, בעיקר הערכת המח"מ בשביל עוד קצת תשואה, עשית טוב. כמה שהלכת למח"מ יותר ארוך, הרווחת יותר, מכיוון שהשוק השתכנע יותר ויותר שהמצב הזה של הריבית אפס הוא מצב פרמננטי, מצב שהוא יהיה מעתה ועד עולם, ולכן התשואה של 2-2.5% ל-10 שנים לישראל זה מצוין, ירדה ל-1.8, עשית 7%, פנטסטי. אנחנו חושבים שזה אורך זמן, זה יועץ השקעות אך גרוע ביותר שאפשר, ודיברנו, מישהו כאן הזכיר את 99, יש חגיגה, יש חגיגה בשוק ההון, קשה לצאת ממנה, זה קשה, זה כואב, כי אתה אף פעם לא תתזמן את זה נכון, אתה תמיד תצא מוקדם מדי, אבל אנחנו חושבים שצריך לצאת. אחד הדברים שאנחנו רואים בישראל ספציפית, שהוא דוגמה אולי אקזוטית קצת למצב של שוק ההון הישראלי, היא הנפקה של חברות אמריקאיות בישראל, חברות שהמרכז שלהם הוא בניו יורק, כלומר, מקום שבכל זאת יש בו איזשהו שוק הון, יש בו איזשהו נזילות, יש בו איזה אנשים שמכירים הנכסים, יש להם יכולת לבדוק את הנכסים שהם נמצאים סביבם, כמו שלי יש את היכולת לבדוק את הנכסים בישראל, ולמרות זאת, החברות האלה משיגות בארץ תשואות יותר נמוכות מאשר הן משיגות בבית בניו יורק. זה בעצם איזושהי אנקדוטה שאנחנו תמיד רואים בתוך כששוק הזה ממש ממש רותח, קורים דברים שלדעתנו הם בשום פנים ואופן לא הגיוניים, אבל הם קורים, ולא רק שהם קורים, אלא מי שישתתף בזה כנראה לפחות בינתיים ירוויח. מה בעצם קורה באותה ריבית אפס? בעצם אנחנו רואים את שני השווקים עולים, גם מניות וגם אג"ח, אבל בעצם הם משקפים שני הנחות כלכליות הפוכות. אם אתה קונה אג"ח
ארוך, בצורות מאוד מאוד נמוכות, מה שאתה בעצם אומר, המערב, יפן. כלומר, אנחנו נראה תקופה מאוד מאוד ארוכה של סטגנציה או חוסר צמיחה כלכלית שמאפשרת הישארות בריבית אפס, אין לחץ אינפלציוני, יש לחץ דיפלציוני, הכל רע, ולכן אותה סיטואציה יכולה להימשך הרבה מאוד שנים. אם אתה קונה מניות, אתה בעצם אומר, הפוך, סך הכל הריבית אפס עובדת, אנחנו רואים תחילה של צמיחה, וגם אם אני קונה מניות במכפיל שנראה מאוד מאוד גבוה, 20, 22, 25, בפועל זה בסדר, מכיוון שאני קונה אותם בצורה יותר נמוכה, כי יהיה צמיחה, ובסופו של דבר העסק הזה ירוויח. כרגע שניהם עולים, אבל מבחינה כלכלית, הבסיס הכלכלי הוא הפוך של שני הדברים האלה. אחד הדברים שאנשים נוטים לשכוח, וזה אנחנו מאמינים שבשלב זה זה כמעט דוגל בעבודת אלילים, שריבית היא לא חזות הכל. ריבית זה בסך הכל פרמטר כלכלי אחד, שיש לו חשיבות מסוימת על דברים מסוימים, אבל הוא בשום פנים האופן לא מתקן את הכלכלה בצורה כמו איזשהו קסם כללי, וגם יש הגזמה בכוח וביכולת של נגידי בנק מרכזי. זה בסך הכל פרמטר שאומר מעכשיו המימון יותר זול. בעיות אחרות, בעיות מבניות, בעיות של העלאת, של כמה עולה להעביד עובדים, לדוגמה, בחלק מהמדינות באירופה שנמצאות במשבר כמו פורטוגל, עלות העסקה גבוהה מאוד, למרות שזה היה אמור להיות הפוך, אבל זה לא הפוך. כמובן אנחנו רואים את יוון. יש עוד המון המון פרמטרים כלכליים שלא קשורים לריבית, הם צריכים בכלל טיפול פיזיקלי, טיפול הרבה יותר קשה, ולריבית אין שום השפעה עליהם. אז באופן בסיסי, הבעיות שהביאו את המשבר הקודם לא נפתרו, אנחנו עדיין נמצאים בתוך עולם של חוב מאוד מאוד גדול, בחלק מהמדינות. העניין, אנחנו כן רואים תחילה של צמיחה, אנחנו כן רואים את העסק עובד, בחלק מהמדינות זה לא עובד בכלל. באירופה זה בכלל לא, אין לזה השפעה, הבעיה באירופה היא לא בעיה של ריבית. כרגע הכל נע באותו אופן, לאורך זמן הדברים יסתדרו, באיפה שזה עובד זה יתנהג אחרת, באיפה שזה לא עובד זה יתנהג אחרת. אין כאן איזה כלל כללי עכשיו גלובלי שעובד בלי שום קשר לדברים, בגלל הריבית. אז זה בעצם חזרה לישראל, וזו הטענה המרכזית שלנו. New normal, כלכלה חדשה, כל המושגים האלה, אלה מושגים של שוק ההון. הם לא מושגים, הם לא מושגים של העולם פה. מי שכאן, אני רואה כאן, בכל זאת יש חבר'ה עם קצת ותק, שימו לב, ישראל 2007, ישראל ב-2015, אין כזה הבדל. זה לא שני מדינות שונות, זה לא התנהגות אחרת. יש שינויים, אבל הם לא רדיקליים. בסך הכל, אם מסתכלים לעומק קצת לתנאים הכלכליים הבסיסיים, רואים שאפילו זה מאוד דומה. צמיחת התל"ג, אני לקחנו כאן 5 שנים לפני המשבר ו5 שנים אחרי, אנחנו רואים ישראל צמחה, צומחת. שיעור האבטלה היה גבוה יותר אז, עכשיו הוא יותר נמוך, בהתאם לזה, בלי שום בעיה. האינפלציה אז הייתה נמוכה יותר, עכשיו היא גבוהה יותר על פני הממוצע של 5 שנים. ריבית בנק ישראל הייתה אז אולי, כנראה, גבוהה מדי, אבל זה תמיד יודעים בדיעבד, ועכשיו היא כנראה מאוד נמוכה מדי. אם הייתי מוסיף כאן את 2015, הכל היה נראה אחרת. הריבית הרבה יותר נמוכה, הפרמטרים הכלכליים מאוד דומים, צמיחה, אבטלה מאוד מאוד נמוכה. אבל שנה ספציפית, כנראה יהיה אינפלציה שלילית, כנראה יהיה, וזה בטוח, ריבית מאוד מאוד נמוכה. לא לבנות על זה תיאוריות, לא לבנות על זה, לא להמר על זה את העתיד. כי כשאתה קונה 10 שנים או 30 שנה מחם, אתה מאמר על העתיד. או שאתה אומר, אני אדע מתי לצאת, ומי שרוצה להאמין בזה, אני לא אתווכח איתו, אנחנו לא יודעים. או שאתה אומר, זה מצב פרמננטי על הפני הרבה מאוד שנים, וככה זה יהיה. עכשיו, אני אומר לכם שבסך הכל, בשוק ההון,
יש מעט, כשתסתובבו בשוק ההון, כמעט תמיד תיפגשו באנשים אינטליגנטים. הטעויות בשוק ההון הן לא מטיפשות. הטעויות הן מיהירות. הן כמעט תמיד. ממשהו שאתה אומר, אני יודע, ואתה לא יודע. אתה לא יודע בגלל שני סיבות, או שאתה לא יכול לדעת, או שהצד השני יודע הרבה יותר טוב ממך, כמו במקרה של אותה מגח אמריקאיות, אני חושב שהמוכר מכיר הרבה יותר טוב ממך כאן, כן? אתה לא יכול, במקרה הזה נגיד שאתה יכול לדעת, אבל אתה עובד מול שחקן שיודע יותר ממך. זה לא קשור לשכל, זה קשור למה אתה באמת מסוגל לדעת. אז מה אנחנו רואים ב-2015 בישראל? קצב הנפקות גבוה, זה מצוין. זה מצוין בשבילנו בעתיד, לפעמים אתם קוראים, שוק ההון גוסס וזה, לא, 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 בשום פנים ואופן, אנחנו רואים הרבה מאוד חברות, גם אם אתה לא משתתף בהן, גם אם אתה לא קנית, זה לא אומר שעכשיו יש לך שנים ארוכות, הן יכולות לתת לך הזדמנויות על פני הרבה מאוד מאוד זמן. אנחנו לא משתתפים, אבל אנחנו מאוד שמחים שהם יוצאים. העסק המרכזי ששוק ההון נותן היום לחברות זה מחם ארוך. אני לא מזמן עשיתי פרזנטציה, ומישהו אמר לי, בצדק, שמע, אתה כל מה מדבר על מחם, מחם זה לא הסיכון היחיד בחברות. זה אמירה מאוד נכונה, מחם זה לא הסיכון היחיד בחברות, זה אחד הסיכונים. כרגע, שוק ההון לא נותן לו שום משקל. ומחם, הזמן בעצם, הוא פרמטר מאוד מעניין לסיכון, מכיוון שחברות על פני שנה, שנה וחצי, שנתיים, שלוש, לעתים נדירות השתנו בצורה רדיקלית. לעומת זאת, על פני 5 שנים, כמעט כל חברה יכולה להשתנות בצורה מאוד מאוד קיצונית, ומותר לה. דוגמאות מפורסמות זה כמובן IDB, שהייתה חברה מאוד מאוד שמרנית, החליפה ידיים, והפכה להיות חברה מאוד ספקולטיבית. אפריקה ישראל, מי שקצת מכיר, יודע היסטורית, זו הייתה חברה מאוד מאוד משעממת, היא הייתה בבעלות של מגדל, בבעלות של בנק לאומי, היא הייתה בונה בישראל, היא הייתה חברה מאוד סולידית ב-DNA שלה, במהות שלה, קנה אותה לבייב, לא הסתיר, דרך אגב אמר, ושוק ההון אהב את זה, אני הולך לרוסיה, חברה אחרת לגמרי. כלומר, אם תיתן מספיק זמן, אנחנו כל כך מסתכלים על מחם ברצינות, מכיוון שכל חברה יכולה לשנות מאוד את המהות שלה על פני זמן. ולכן אתה, כשאתה קונה משהו לאורך מאוד ארוך, כדאי מאוד שתקבל א' פיצוי, וב' תשאל את עצמך אם באמת אני יכול לדבר על איזושהי יציבות על פני מחם כל כך ארוך. בלי קשר לעובדה שהמצב כרגע מצוין, חברות כמו עמות, זו חברה מצוינת, חברה במצב מעולה, אבל מישהו הנפיקה ל9 שנים, מישהו מבטיח לך שהבעלות תהיה אותה בעלות על פני 9 שנים, שהחברה תישאר אותה חברה, שום דבר בתנאי האג"ח לא מבטיח את זה. כרגע שוק ההון לא נותן שום משקל למח"ם. ההנחה שזה לא שכיר בכלל, בסדר, אני חוזר ואומר, מי שיודע לסחור והוא סוחר, אני לא מתווכח עם זה, זה לא הצורת חשיבה שלי. כשאני נותן הלוואה או נותן חוב לחברה, אני מסתכל עליה כאילו כמו בנק. אני שואל את עצמי רק שאלה אחת, לא מה יהיה המסחר, לא אם אני יודע לסחור, למכור, לקנות, אלא אם החברה תחזיר או לא. ברור שאם יהיה לי הזדמנות, והמחיר יהיה מצוין ואני אמכור את זה ומישהו אחר יצא לצורך העניין טמבל לדעתי, מה טוב, אבל אני לא יכול להניח את זה מראש. כלומר, בהחלט אני יכול להניח מצד שני שאם יהיה הידרדרות בעמוד זה יתבטא במחיר, ואז אני, כולם יראו את זה לצורך העניין. עכשיו, אחד הדברים שאנשים נוטים לשכוח שכשמדברים על שוק ההון, שהבנקים זה חלק משוק ההון. בבנקים הוא לא חלק יוצא דופן משוק ההון. בנקים לחוצים מאוד לתת הלוואות, ואחת הבעיות בשוק ההון הישראלי זה שחלק מהחברות שאנחנו מאוד אוהבים לא מגיעות לשוק האג"ח, מכיוון שהן מקבלות תנאים מהבנק שאף פעם לא היו. הבנקים מתנהגים בדיוק כמו בעלי האג"ח, הם מאוד אגרסיביים בנתינת הלוואות, ולכן אחת השאלות שאתה רואה היום חברה, אתה תמיד צריך לשאול מה קרה עם הבנק, למה, איך הוא נתן לכם ככה לברוח, וזו שאלה בתנאים הנוכחיים היא מאוד מאוד חשובה, זה לא אומר שיש תשובה, שלא אין תשובה, ויש דברים שבנק לא יודע, לא יודע, הוא לא אוהב לממן. דוגמה, חברה תפעולית שאנחנו נתנו, השתתפנו באג"ח,
הייתה צריכה את האג"ח להקמת מרכז לוגיסטי, בנק לא אוהב לתת כסף למשהו שלא קיים, אחרי שהמרכז קיים הוא ישמח שתשעבד אותו, אבל לפני, וזו הייתה עסקה טובה. יש הבדל בין המוסדים לבנקים בנושא של הלוואות? מבחינת ההרצאה שלך? כן. קודם כל המוסדים זה עוד שחקן חדש שנכנס לתחום מאוד מאוד אגרסיבי, מאוד מאוד פעיל בשוק. הבנקים הרבה יותר פעילים בתחום שאנחנו הכי אוהבים, שזה חברות תפעוליות. מוסדיים, אין להם, קשה להם מאוד לתת הלוואה לחברה תפעולית. אין כאן שיעבודים, יש כאן, צריך כאן איזשהו מנגנון של מעקב שיש לבנקים, וגם לבנקים יש את הקשרים. בדרך כלל לאותה חברת פלסטיק, חברת יבואן או מישהו כזה, זה מישהו שמכיר את הבנק הרבה מאוד זמן. הדבר הראשון שהוא עושה זה ללכת לבנק לאומי, בנק פועלים, שעובד איתם כבר הרבה מאוד שנים, ושואל מה יש לכם לתת בשבילי. ויש להם הרבה מה לתת בשבילו. המוסדיים מאוד פעילים בתחום של הנדל"ן, מאוד. וכאן יותר קל להם להתמודד, כי לכאורה או לא לכאורה יש שיעבודים, ויותר קל לעקוב אחרי זה. יש איזשהו נכס, יש לו איזושהי תפוסה, אז הם יותר פעילים בזה. הבנקים בגדול, זה לא חוק בל יעבור, ראינו גם את המוסדים זולגים לתחום התפעולי. כרגע זה המצב. והדבר האחרון, מספר חדלויות הפירעון בחברות תפעוליות נשאר נמוך. אני חוזר להערה שאני קיבלתי, הערה מאוד נכונה. אף אחד לא פושט את הרגל בכוונה. בדרך כלל חברות תפעוליות יפשטו את הרגל בגלל בעיה תפעולית. מי שמכיר או עוקב קצת לאורך השנים יודע את זה. זה לא קשור לריבית בכלל. עשית איזושהי טעות עסקית, זה תמיד יקרה. כל מי שפועל בשוק האג"ח צריך לחפש, צריך לצפות לדיפולטים. הדיפולטים האלה לא קשורים לריבית, אלא קשורים לפעילות עסקית לא נכונה, לטעויות שנעשו, וזה תמיד יקרה וקורה בשנים האחרונות יחסית מעט. הדיפולטים הגדולים היו בחברות ההחזקה. אז מה לעשות בסוף? כאמור, לא לשכוח מסיכון חברה. העובדה שהריבית היא אפס היא פשוט לא הפרמטר המרכזי בפעילות של חברה. אם זה חברה, אם זה יבואן, אם זה יצרן פלסטיק, אם זה קבלן אלקטרומכניקה, הריבית זה לא המרכז. והעובדה שאתה, בגלל שוק ההון, נותן תשואה יותר ויותר נמוכה, אתה עושה טעות. מח"מ ארוך דיברתי, המח"מ בעצם כרגע, לפעמים מתנה, וכשהפחד גדול, אנשים מאוד מאוד מפחדים מהעתיד, ואז המשקל של הזמן הוא מאוד גדול, ואתה יכול לקנות דווקא את ההזדמנות הכי גדולות במח"מ הארוך, כי אנשים מדמיינים, כמו שהדמיון הולך לדברים טובים, הוא יכול ללכת לזוועות עד אינסוף. כרגע, הפוך, אין שום חשש, אתה לוקח חברות טובות ואתה מניח שהן יישארו טובות לנצח, ולא נותן שום פרמטר על היכולת שלהם לשנות. אם אני צריך לשאיר כאן, להשאיר לכם מסר אחד, אז זה. לא לפחד מנזילות בתקופה כזאת. לא להיבהל מזה שיש לך כסף. הנזילות יכולה לעבור משני דרכים. או שאתה פשוט מחזיק את הכסף, או שאתה מחזיק מח"מ קצר והכסף חוזר לך מהחברה. כך או כך, לא להיבהל מזה. יהיו תנודתיות, אפילו לפני תיקון, תנודתיות בשוק ההון נותנת הזדמנויות, מי שאפשר היה לראות לזה דוגמה מצוינת, בדצמבר. בדצמבר היו נפילות יפות, אם היה לך כסף, קנית היום מצוין, אם החזקת ל-10 שנים, היית אחד מהנופלים. נכון? הכל התאושש אחר כך. אבל זה אנחנו יודעים בדיעבד. הרבה אנשים באותו דצמבר חשבו, זה תחילת המשבר. מתי שהוא יהיה, בכל מקרה, תנודתיות היא מצוינת אם יש לך כסף, ואתה יכול לנצל את ההזדמנויות. 2014 הייתה שנה מיוחדת, לא היה בשום תנודתיות עד דצמבר. בדרך כלל אתה תראה תנודתיות הרבה יותר גבוהה. בסופו של דבר, המסר שלנו, לפחות זה מה שאנחנו מאמינים ועושים, שבתקופה כזאת לא צריך לצאת מהמסיבה, לא צריך להאמין שהיא תמשיך עד אין סוף, צריך לצפות לכל עוד זה נמשך, לצורות נמוכות,
בלי, אין כאן פלאים, אני לא בא ומספר לכם, אני יודע גם, גם לקחת סיכון נמוך, גם מחם קצר וגם לתת תשואות מאוד מאוד גבוהות, לא. אנחנו מדברים על מחם קצר, על סיכון נמוך ועל תשואות נמוכות, לעבור את זה. זו תקופה שהיא לא רעה, שהיא נהדרת לחברות, היא איומה למשקיעים. כרגע זה לא נראה ככה, כרגע זה נראה כאילו כולם חוגגים, לא. זה לא עובד ככה, אין new normal, זה הולך להיגמר מתי, אני אין לי מושג, ואז ישתנה הסדר. יהיה עוד פעם תקופות טובות למשקיעים ותקופות קצת יותר קשות לחברות מבחינת העלות המימון. אז זה מה שאנחנו רוצים להגיד, אם יש שאלות אני אשמח לענות. בכל מקרה, תמיד אפשר לדבר עם ברור. יש אג"חים שנטו נותנים תשואות שליליות, ועדיין אנשים קונים אותם, למה? כי אני, כמנהל קרנות נאמנות, לא כמוך, אני לא רואה תשואה שלילית. קרן נאמנות זה אחד הכלים האחרונים שנותן איזשהו מגן מס בישראל. קרן נאמנות משלמת את המס רק כשאתה כמשקיע משלם רק בעת המכירה. אני לא משלם את המס שאתה משלם כמחזיק ישיר בניירות ערך, ולכן לחיים אני רואה את הברוטו. זה התשואה שאני רואה, אתה רואה את הנטו. אם אתה בוחר להחזיק את זה, זה עניינך, אבל אני מסתכל על הברוטו, אני לא משלם את המס הזה. טוב, תודה רבה.